טוב, זה באמת מה ששמענו עכשיו, זה היה חוויה לא נעימה. באמת שגם אני עברתי חוויה מאוד לא נעימה בדרך לפה. מאוד לא נעימה. שהייתה קשורה לכלב פקינז. עכשיו אני אגיד לך את האמת, אני מתה על כלבים. אני רואה כלבים ברחוב, אני מרגישה צורך לקופצ'יץ' אותם ולהשמיע קולות ולטוף אותם ככה. ואני הולכת ברחוב, ואני רואה כלב פקינז מתקרב לעבר, ואני נו, איזה חמוד, בוא. והוא באמת נורא בהתלהבות, רץ לעברי. ורק כשאני שנייה לפני שאני תופסת את הראש שלו, מרים אליי את המבט, ואני קולטת את הפרצוף הזה. ואני קולטת פה צהובים כאלה מעיניים וקרחות עם זבובים כזה ברחבות מעליו. ואני בשנייה יכולה, נו חמוד, רק בלי ידיים. אוי, מצחיק. הנה טובה. מה רגל? אז באמת, הסתכלתי על הפקינז הזה, וזה היה חוויה לא נעימה, אפילו קצת מגעילה. והדבר הראשון שזה הזכיר לי, זה כן, לא אחר מאשר אח של עובד. אני לא יודעת אם כולכם מכירים את עובד, אם לא, כדאי שתכירו, המנה הטובה ביותר ביקום. הסביך בגבעתיים. הסביך לא זול, אבל הוא באמת טעים. עובד הוא אומן, יש לו פיתה שלעולם לא נקרעת, חומוס טעים, ביצה חומה, חצילים ככה, חרוכים בדיוק, וזה לא רק זה, זה חוויה שלמה. יש לו שפה שלמה, לחצל, לסלט, גם יש לו כזה, עם כל אחד שהוא שם, לבצבץ. ואני ככה עומדת בתור, ואני באמת אוהבת לאכול עובד, הרבה אוהבים, וזה הבעיה, שתמיד יש לו הרבה תור, ואז שיש לו תור, מי ניגש לעזרה? כן, אח, גלגול של פקינז, עובד, הידוע גם בשם הבמה שלו, חציל מטוגן, או פני צלקת. עכשיו איך שאני רואה אותו, בא להתחיל לעזור לעובד, כבר מתחיל לעלות לי הסטרס. אני מתחילה להתחבא בתור מאחורי אנשים, לא ליצור קשר עין, רק שפני צלקת לא יכין לי את המנה, מתחילה לחשב את האנשים בתור, אבל לא משנה מה אני אעשה, לא יעזור לי כלום. אני אנסה להסתתר, אני אנסה להתחבא, אני אחשב את האנשים בתור, אני אחכה שעה בתור למנה עובד, אני אשלם 20 שקל, זה לא זול, 20 שקל למנה עובד, ובסוף אני אעמוד מולו והוא יגיד לי, לצלק, לחרפלט, תעבוד, 20 שקל. כן, זה לא נעים. אפרופו גלגולי נשמות, אני מאמינה שאתה צריך לעשות משהו ממש נורא בגלגול הקודם, בשביל להיות אוגר של ילדה בת 5. אני אומרת לכם את זה מהיכרות אישית עם אוגי השלישי, האוגר של הילדה בת 5 שאני שומרת עליה. ואוגי באמת, הוא כנראה היה משהו ממש נורא בגלגול הקודם, בשביל החיים שהוא צריך לעבור היום. באמת, אני לפעמים רואה אותו מסתתר ככה בביתן הקטן שלו, באושוויץ, בכלוב של הילדה. מנסה לא להסתתר מהביתן הקטן, מדי פעם הוא שולח את האף שלו, בודק שהשטח פנוי. זה לא ממש עוזר לו, כי שהיא מחליטה שהוא רוצה לשחק, היא מחליטה פשוט לקחת את הביתן ולהפוך אותו החוצה, אוגי! עכשיו אני מנסה להסביר לה, להגיד לה, לא, זה לא נעים לו, זה לא כיף לו, לא, אל תעשי לו וזה. היא לא כל כך מקשיבה לי, ואני גם לא תמיד שם בשביל לפקוח עין. לפעמים אני הולכת למטבח רגע, להכין לה סנדוויץ', אני חוזרת, אני רואה את אוגי קשור לשרוך, מסובב, אני לא! והיא אומרת לי, לא, זה כיף לו! ואוגי אצל דוקטור מנגלה. בכלל, ילדים זה קטע, אני מתה על ילדים, אני אוהבת לשחק עם ילדים מאוד. לא יודעת, זה מחזיר אותי קצת להיות ילדה קטנה, רק שיש לי פריבילגיה שאני כבר מבוגרת, אז אני יכולה להיות המבוגר האחראי. למשל, אני יכולה לשחק לפעמים עם אספי הקטן באיזה אירוע משפחתי, ואני אגיד לו, אספי, רוצה לעשות משהו כיפי? הוא אומר לי, כן! ואני אומר, אוקיי, תקשיב מה נעשה. אתה תעמוד ככה, ואני אמשוך לך את הידיים ותעשה סלטה, זה כיף, רוצה? ואני לי, כן, אין לו טוב, תעמוד, מוכן? כן, טוב, 1, 2, בום! ואז יש בום, מדהים איזה אקו יש לגולגולת של ילד כל כך קטן שהיא מתנגשת ברצפה, מדהים. עכשיו, בזמן שיש את הבום הזה, יש את 4 שניות האימה, שבהם אני מסתכלת לו בעיניים, ואני אומרת לו, אל תדפוק אותי גבר. שיחקנו, היה לנו כיף, אנחנו נהנינו, זה יכול לקרות בכל מצב. לא קרה כלום, לא קרה כלום. והוא בינתיים מתנפח לו פה בראש, והוא מסתכל עליי במבט שאומר, באמת נראה לך שאני אחמיץ את ההזדמנות הזאת. תוך שנייה מגיעה אמא לביאה, מודאגת, נותנת לי מבט מאשים, תופסת את הגור הקטן שלה, ואומרת, מה קרה מותק, איך קיבלת מכה? והוא
בגלל שהוא בוכה ובלב ונזלת ובכי, הוא לא מצליח לדבר, הוא רק מצליח למלמל ולהצביע עליי וכזה. אני ישר מנצל את ההזדמנות, הוא נורא התפרע והוא טיפס על הארונית, אני לא ידעתי מה לעשות, אני ניסיתי להוריד אני ניסיתי להוריד אותו והוא לא הקשיב לי. ואת קפץ, הלו? יופי. ואז הוא תפס ולא הספקתי לתפוס אותו, והוא קיבל מכה קטנה בראש, נכון חמודי? הילד פתאום בשוק, לא מאמין השקר שסיפרתי עכשיו, וכל מה שהוא מצליח לעשות זה אוי, נראה לי כדאי שתקחי אותו לבדיקה, נראה לי הוא נהיה לך קצת מפגר וזה. בכלל, שכיף לי, בדרך כלל נקלט להרבה מצבים לא נעימים. למשל, אני מאוד כיף לי בחול. בעיקר כיף לי להכיר אנשים משאר קצוות תבל, להכיר אנשים משאר העולם, אני מאוד אוהבת. וקורה לי לפעמים, קרה לי פעם אחת נגיד, שישבתי בפרו עם קבוצה של אנשים מכל העולם, ואמרנו, יואו, איזה קטע! לכל אחד פה יש דיסני בשפה שלו. אמרנו, יאללה, בואו נעשה קטע, כל אחד יגיד משפט של דיסני בשפה שלו. אמרנו, איזה כיף, התחלנו. פומבה, not in front of the kid. פומבה, לא ליד הילד. פומבה, not in front of the chico. ופתאום פומבה, 95 על הקינדה. ופתאום פומבה נהיה יהודי יחף בשלג. וטימון עמד מעליו עם קנה של רובה מכוון אליו. וזה מאוד לא נעים. כאילו כולם, זה תמיד קורה לי גם עם גרמנים. תמיד קורה לי, אני תמיד פוגשת אותם בחול. ואני הכי בראש של בן אדם, זה מאחורינו. אין, מה לנו ולזה? זה לא קשור אלינו בכלל, זה הסבא של הסבא, עזוב אותך, זה לא, הכל בסדר. אבל בשלב מסוים, שהוא לא מעלה את העניין, זה מתחיל להיות קצת מעצבן. כאילו, מה נראה לך, שזה עבר? אז לא משנה מה, בשלב מסוים עניין השואה יעלה. זה לא משנה אם נדבר על כדורגל, או אם נדבר על פוליטיקה, או אם נדבר על פודינג. אנחנו יכולים לשבת במסעדה, הוא יגיד לי, Oh, you ordered pudding. Yeah, I love pudding because you know, my grandmother, she was in the Holocaust, didn't have food, so she always used to make us pudding. Oh, I feel so ashamed for my people.